l'air, il y a l'aide. كيف لك؟ كين؟ ما زي كيف لك؟ اخا يا ابو مقلشه مين زي خبر شيخ؟ ما تخبر انتم خبرين؟ اخكم من خبر انت بنشي انت بنشي ياش تعود بنش موني شبا ما نني ما قد عاش ما شاتوفا ما يمرا مغلة شاتوفا ما قد عاش انت لا تأمين ما انت لا تأمين ما هي اللي شو سفر لي سيפורين עם המורה וכל השטויות האלה הוא היה כוכב אצלי ואחר כך הוא אמר לי הכל שטויות שהיה חוטף מכות וזה מהמורה שלו זו סוגרת אותו הוא סתם, הוא אמר שזה לא נכון הכל מכולם עכשיו אני אשלח את זה לפנינה אני אשלח את הכל לפנינה שתראה לא, אתה לא תצלם אותי מה אני אצלם אותך? מה חדש? אין שמש לא בריא, השם שם חזקה מאוד לא כל כך מומלץ לא נשתעזב בכלל היום תאמיני לי, עדיף שיהיה קצת שמש מה חדש, הנה, תסתכלי לי לא, זה כמו סרטון, צורת, לא נורא אחר כך נעשה את ה... כיף? כיף?